שלום, אנחנו הבילויים. כעת נאזין לשיר החדש שלנו, באבל וואד 38א. מצד שמאל אתה יכול לראות את הכנף שמתנתקת. יש הרבה דרכים לתאר ואין אחד שלא ניסה, אבל כמו שדרדה סבא אומר, אם זה כחול ושקט זה בטח מוות בהריסה. אני לא כאן לבדר אתכם, וזה לא ריקוד צ'רקסי קדום. אני מזיזה את הידיים לכיוון של יציאות החירום, ומי שמפחד להסתכל יכול לקבל סק לראש בכל מיני צבעים. ויש גם אוזניות עם שירים של פעם שתמיד עושים נעים. זה שהטייס מזמן איננו, זה נחשב תקלה. מצד ימין אפשר לראות איך הערים דוהרים לכאן, מצד שמאל אשתך שולפת שוקר עם הצעות מסכת חמצן. יותר נמות מדובי גל, יותר מהיר מקדנציה של ראש ממשלה, יותר מצחיק מרשימת שינדר 2, יותר עצוב מהפיפיור על סקטים. סרגי עכשיו עובר עם העגלה, אם מישהו רוצה לקנות שור למכר, להיות או לא להיות זאת לא השאלה, השאלה היא אוף או בקר.